קיבלתם את הטלפון הסלולרי הראשון שלכם. התחדשו! אתם עכשיו מחוברים לכולם, חשופים לכל המידע והמשחקים, ויש גם המון סכנות. בואו נראה אם אתם מכירים את כולם. נתחיל במבחן. כמה שעות שימוש בטלפון ביום יכולות לפגוע בשינה שלכם? 3 שעות ביום של וואטסאפים, משחקים וסרטונים לא נותנים למוח לישון באמת. אפילו אם הטלפון במצב שקט, הוא יפריע לכם לישון. בלילה, מכבים את המכשיר ומוציאים אותו מהחדר. נגיד שאתם חברים ב-100 קבוצות וואטסאפ. איך זה השפיע על הציונים שלכם? מחקרים מראים שלתלמידים שחברים בהרבה קבוצות וואטסאפ, יש ציונים נמוכים יותר. אל תגזימו עם כמות הקבוצות. ואם אתם כבר בתוכן, אל תוציאו מהן חברים. אתם יודעים כמה זה יכול לפגוע. אגב, מכירים את כל ההודעות שרשרת האלה שמגיעות בוואטסאפ? אל תאמינו לכל דבר שכתוב בהן. וגם אל תמהרו להעביר אותן הלאה. ובינינו, לא כל דבר צריך לשתף. התמונות, הסרטונים, המחשבות שלכם, גם אלו שאתם שולחים לחברים הכי טובים שלכם, יכולים להגיע ברגע אחד, וכל אחד יש לו טלפון. כדאי להיזהר. השאלה הבאה, מה יותר מסוכן? ניסה במטוס קרב או חציית כביש תוך כדי שימוש בסלולרי? לפי סטטיסטיקה מטוס קרב... חציית כביש תוך כדי שימוש בסלולרי. רוצים לסמס? תחכו עד שתעברו לצד השני של הכביש. אתם אוכלים, משחקים עם חברים או מדברים עם ההורים, שימו את הנייד בצד. ואם אתם חייבים, חייבים לבדוק כמה לייקים קיבלתם, עזבו אתכם, זה ממש לא חשוב. את האהבה האמיתית תקבלו מהמשפחה ומהחברים, פנים מול פנים. ועכשיו, שיעורי בית. השתיקו את ההתראות, אל תאמינו לכל הודעה שאתם מקבלים, וזכרו, כל מה שאתם משתפים נשאר ברשת לתמיד. תשלטו בטלפון, ואל תיתנו לטלפון לשלוט בכם. ודבר אחד אחרון, את הסרטון הזה תשתפו לכמה שיותר חברים. מה אכפת לכם? אני רוצה להגיד לו שזה ממש לא הגיוני, אבל ממש ככה... סבבה שאני אומר לו...